מוכן לקבל שאיש ציבור, שאלה הנורמות הציבוריות שלו, ימשיך להיות איש ציבור. חשבתי שמן הראוי שהציבור בירושלים ידע שאף שעדנה היא חברת סיעת המפד"ל, והיא נחשבה למועמדת נהנית מתמיכה מאוד מאוד הדוקה שלי. עדנה זכתה לעידוד במשך שנים רבות. ראינו בה כוח פוליטי עולה, צעיר, משכיל, אבל אני נדהם והמום מההחלטה שלה הבלתי מוסרית שלא לקיים את ההתחייבות הציבורית. אני חושב לעשות רוטציה. אני חושב שהצעד הזה פוגע באופן אנוש בסיעת המפד"ל בעירייה, הוא פוגע בעתידה של הסיעה, ולכן חשבתי שמן הראוי, שזאת חובתי הציבורית, לומר את הדברים האלה בצורה מפורשת, לא למצמץ ולא לגמגם ולא לעשות חשבון שאני על ידי כך אולי בטוח מפסיד תומכת שלי במפלגה, כי בעיניי הערכים של יושר, הגינות ומוסר קודמים לכל, ואיש שלא עומד בכללים הבסיסיים האלה לא ראוי להיות איש ציבור.